איזה קטע, חדשות הוט. איזה בספונטניות שכזאת, אני בשוק. מה העניינים? נה, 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 סיפרי חטא של תוכנית פלטפוס, החלטנו שאנחנו פורשים, שזה היה צעד מבריק. ואז התחלתי לעשות מוזיקה ברצינות, זה לא אומר שאני לא מצחיק. אל תטוסי רחוק מדי, אין גבול בשמיים. 8 שנים חלפו מאז נטש תומר יוסף את אור הזרקורים של ערוץ 2 והמציא את עצמו מחדש כזמר רגעי. כעת באלבומו השני הוא מנסה לבסס את מעמדו. היום זה במודה כזה, לרצות שכולם יכירו אותך, להיות מפורסם וזה. אותי זה לא ממש... לא יודע, אולי בגלל שעברתי זה בגיל נורא צעיר, אבל זה... אתה יודע, זה לא המניע. קרוב, קרוב. אלבום שמח, כאילו, אני לא איזה בן אדם דיכאוני שכל הזמן מתגעגע או כואב או... או מתבחבש בחרה. פאן הוא חלק מהחיים שלי. על טעם וריח ועל איש אחד שמח למדו לאהוב כל מה שעושה לו טוב. זה אחד היתרונות של לגור בפלורנטין. גם אם לחיות אתה מתעורר בבוקר ויש לך את כל הים ואז אתה יורד למציאות. כי אף אחד לא חי. ועוד שבישראל הפריצה של תומר יוסף כמוזיקאי עדיין לא הגיעה, דווקא ברחבי העולם הוא מככב בשנה האחרונה בהרכב הישראלי המצליח הבלקן ביטבוקס. זה חוויה יוצאת דופן. אנחנו מסתובבים בעולם כבר די הרבה זמן, מופיעים בכל מיני פסטיבלים. זה קשה, זה לא, זה ממש לא קל. אבל תשמע, אם תהיה פה מלחמה, מה אני אעשה? הנה מה! קראו לו למסע הסברה! הנה מה! ראה שלא נשאר לו ברירה! הנה מה! ראש הממשלה הבא, ומי אתה חושב שאתה? יש קצת מחאה כאילו בעזו שזה... יש המון, זה לא מכוון לאיזשהו ממסד ספציפי, כי יש איזושהי בעיה גלובלית. עזוב, זה נורא פילוסופי. אני איש קטן בחלל שלי, אני מלך בחלל שלי! אני איש קטן! בכלל כזה העולם מידרדר, לא? שותים את כל הכוס עם הטיפה היא מרה מרה שאתה מכור לעצמך ומי בכלל שאל אותך אז אין ברירה ניקח אחר נשים במקומך אין ברירה נעצב פה את...